חברים, בעוד סרטון חדש. היום אנחנו, כאילו זה לא סרטון דווקא, זה כמה להראות לכם שהבסיס שלי טוב בסטיל לברימות. אני לא מנסה לגרות, חבר'ה. אני רוצה לעשות הגרלה איפה זה? הנה, על הדווקא. וגם על שיפוליזיני ספיידר, הנה. טוב חבר'ה, כמה כסף יש לי עכשיו, כמו שאתם רואים, 26,000,000,05. חשבתי שזה תעלה, אבל זה בנניטה דולפיניטה. רשום לכם פה, בנניטה דולפיניטה. חבר'ה, אורל קרקר הזה, פיצ'וני מקינה הזה, יצא לי אותו באיבנט שהיה אתמול. סתם ככה, אדמין לא זימן אותו. אדמין זימן את הלווקה, וגם, וגם את הגרייפוס הזה, וגם, היה לי פה משהו, חבר'ה. מה? וגם עוד קרקר, כאילו קרקר הוא זימן, וזה הדבר הכי טוב שלי. טוב חבר'ה, אני מקווה שמאוד נהנתם, ויאללה, ביי.